שים לב שכל זה יכול להיות שלנו. זאת אומרת, הנהר הגדול, נהר פרת, טורקיה, היא גם תהיה שלנו. עומד באמצע הלוויה ומסתכל לכל השמיים, לכל הכיוונים, לראות איזה כתבה מגיע לתפוס אותו, ראה את ההגדרה הזו. והיה שארית יעקב בגויים, בקרב עמים רבים, ככפיר בעדרי צאן, כי הרבה באמות יער, הם ירעדו מעם ישראל, הם יפחדו מעם ישראל, בקרב עמים רבים. ערב טוב, אנחנו בסייעתא דשמיא מפרשת דברים, שבת חזון. אז אנחנו נעסוק בפרשה הזו שבעצם עוסקת הרבה בעניין של ארץ ישראל. משה רבנו מתאר את הכניסה של עם ישראל לארץ ישראל, מה הולך להיות בארץ ישראל, ונחבר את הדברים למציאות של ימינו. כדרכנו נשתמש גם בגימטריאות, ונשתדל לחבר את כל הדברים לאקטואליה, לכל מה שקורה איתנו, ונשים לב שהכל כתוב בדברי התורה, בדברי חז"ל, בדברי הנביאים, הכל הולך עם תהליך, זה לא דברים שקורמים עור וגידים לבד, אלא זה חלק מתוכנית אלוקית, שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, מתכנן ומפעיל את עם ישראל לכיוון המקום שנמצאים. אז כידוע לכולם, אנחנו נמצאים בשבוע שבת 9 הימים בכל אופן, אצל בני עדות אשכנז, אז נוהגים מנהגי אבלות, החל מראש חודש אב, ועד 9 באב, אצל בני עדות ספרד, נוהגים רק בשבוע שחל בו, ואילך. אבל לכולנו בעצם אין בית המקדש. היום שמעתי רעיון מיהודי, אומר רעיון נפלא. אומר, אדם שוכב בבית חולים. שוכב, רחמנא ליצלן, מאושפז בבית חולים. בשעות הלילה, אף אחד לא נמצא איתו. אולי המשפחה הקרובה, אולי מישהו נמצא לשמור, אבל אף אחד לא בא לבקר בשעות הלילה, כי זה לא שעות ביקור. ישנם שעות מסוימות שבהם זה זמן הביקור. זה הזמן שבו אנשים באים לבקר ולהתעניין בשלומו של החולה. החולה שוכב בבית החולים, והוא מצפה, כן, כי אדם מצפה שישימו לב אליו, שהוא חשוב לאנשים, שהוא תופס מקום בעולמם של אנשים. עובר, השעה, בוא נניח, השעה היא, שעות הביקור, הם בין 4 ל-8 בערב, בוא נניח. 4:30, בינתיים אף אחד לא הגיע. טוב, הוא אומר לעצמו, בהמשך יבואו, 5, 5:30, ואז התחושה מתגנבת הלב, מה, אני באמת לא מעניין אף אחד? 6, 6:30, 7, אף אחד לא מגיע. ב7:30 מישהו מגיע, איזה ידיד רחוק שלו, ומתעניין בשלומו. איזו תחושה טובה הוא עושה לו. תראה, אני פיניתי מזמני, אפילו בלי להגיד את המילים, אבל המחשבה קיימת. הבן אדם הזה פינה מזמנו כדי לבוא להתעניין בשלומי, לדעת מה קורה איתי, איך אני מרגיש. אמר אותו יהודי רעיון נפלא, פשוט רעיון ששמעתי היום, ופשוט הוא תפס אותי מאוד מאוד. הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, נחרב לו הבית, נשרף לו הבית, הוא שרף את הבית בעוונותינו הרבים לפני 1955 שנה, בית המקדש השני נשרף לפני 1955 שנה. בית המקדש שכבר לא היה במיטבו כמו בית המקדש הראשון, אבל אף על פי כן היה בית המקדש, הקריבו קורבנות, תמיד, קטורת, פסח, כל הקורבנות היה. נשרף לו הבית, והוא מייחל לזה שמישהו יבוא ויתעניין בשלומו. אז כל השנה זה פחות זמן הביקור. אבל הימים האלו, של ימי בין המצרים, זה הימים המיוחדים לעניין הזה, של הציפייה לגאולה. אז אם אנחנו עוברים ליד הימים האלו, ולא מתעניינים בדברים, אלא בעצם, יש, בסדר. זה ימים כאלו שאסור לחדש דברים, ומגיע 9 הימים, אז אסור להתרחץ, ואסור וכולי. אז אדם אומר לעצמו, בסדר, די, גמרנו, למי יש כוח לדבר הזה? אבל ריבונו שלנו, בוא ננסה לחשוב, לאבא שבשמיים, מלך מלכי המלכים, כולנו יהודים מאמינים, יהודי מאמין יודע שריבון העולמים ברא אותו ומנהיג אותו לכל אורך הדרך, הכל הולך עם אלוקים, מוביל אותו לכל אורך הדרך, אבא שבשמיים, אבא רחמן, בואו ניתן את הקצת תשומת לב הזו, בואו נבקר את ריבון העולמים ונגיד, ריבונו שלם, כואב לנו על זה שאין לך בית, כן? אז אמנם לא אמרתי להצעות החיים, ואנחנו נמצאים בעולם, והקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם, והוא שם אותנו בתוך הטבע, ומטבע הדברים זה גם קיץ, ואנשים עסוקים בחופשה, שנגיע גם לעניין הזה בהמשך, אנשים עסוקים בהרבה דברים שהם בסדר, מה שנקרא מחיה, אבל בכל אופן, לאבא שבשמיים אין בית, אז מפעם לפעם, לתת את תשומת לב הזו, את התחושה הזו, את הכאב על זה של ריבון העולמים, אבא שבשמיים אין לו בית. ואנחנו נמצאים בפרשת דברים. משה רבינו מתאר את הכניסה של עם ישראל לארץ ישראל, אז הוא אומר להם את המילים הבאות, ראי, נתתי לפניך את הארץ, השם אלוקינו דיבר אליהם מחויב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, בואו, פנו וסעו לכם, ובואו, הר האמורי ואל כל שכניו, בערבה, בהר, ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול, נהר פרת. אני רוצה לשאול שאלה כזו, נהר פרת, איפה הוא נמצא? אז ידוע מה שכתוב בחז"ל,
שנהר פרת נמצא בעצם, הוא מתחיל מטורקיה שנמצאת למעלה בצפון, הוא יורד אחר כך לעיראק, עד הנהר הגדול נהר פרת. זה שייך לנו? אז כיום לא. אבל לפי מה שכתוב בהבטחה של ריבון העולמים לאברהם אבינו, בברית בין הבתרים, הקיני, כניזי וקדמוני, עד הנהר הגדול נהר פרת, כל זה עונה לתואר ארץ ישראל. ואנחנו לא צריכים להצטעצע ולהגיד לא, זה היה פעם, זה שייך לנו, וזה יגיע לנו בעזרת השם, ונגיע לזה בהמשך. אז נשים לב שכאן שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, כבר משה רבינו אומר, חבר'ה, שימו לב, פנו שאו לכם ובואו הר הממורי, ארץ הכנעני והלבנון, עד הנהר הגדול נהר פרת. כל זה שייך לכם. אז דווקא בימים האלו, שהם ימי החופשה, והרבה אנשים מתארגנים, לנסוע לפה או לשם, ומי שרוצה לנסוע לטורקיה, אתר תיירות מאוד מפורסם, אז הנה בא חיזבאללה והרס לכולם את התוכניות, ואף אחד לא יודע לאיפה זה הולך בינתיים, מה תהיה התגובה ומה תהיה התגובה שכנגד, וכולי וכולי וכולי. נשים לב שכל זה יכול להיות שלנו. זאת אומרת, הנהר הגדול, נהר פרת, טורקיה, היא גם תהיה שלנו. דרך אגב, בפרשת מסעי, שבוע שעבר שקראנו בתורה, התורה מדברת על גבולות הארץ. גבולות הארץ, מה שכתוב בפסוק, זה עד אור ההר בצפון. אור ההר בצפון, יש כמה שיטות בגמרא, איפה זה אור ההר? הגמרא אומר טורי אמנון. בהבנה של טורי אמנון, יש כמה וכמה שיטות. השיטה הכי מקלה אומרת שזה נמצא עמוק בתוך לבנון. השיטה היותר מחמירה, כאילו מבחינת השטח של ארץ ישראל, זה באמצע סוריה, והשיטה העוד יותר מחמירה, זה באמצע טורקיה. וכל זה, על פי דיני התורה, שייך לעם ישראל. וזה יגיע לנו בעזרת השם, אנחנו לא צריכים לפחד משום דבר. זה יגיע לנו. לא צריכים להצטעצע, אנחנו מאמינים שזה שלנו, וזה יגיע לנו. עובר עוד שנה ועוד שנה, והקדוש ברוך הוא מוביל פה תהליכים של מלחמות וכולי וכולי, אבל הכל בסופו של יום, כדי שעם ישראל יקבל את זה. וכמו שהפסוק אומר בהמשך, שהקדוש ברוך, כאשר עם ישראל מגיע להילחם עם אדום, אז משה רבינו אומר לעם ישראל, כי לא ייתן לכם מארצם עד מדרך כף רגל. אז כתוב בראשונים, עד מה הכוונה עד מדרך כף רגל? עד שיבוא הזמן, רש"י מביא את זה. כלומר, אפילו דריסת הרגל לא מרשה לכם לעבור בארצם, ומדרש אגדה עד שיבוא יום דריסת כף רגל על הר הזיתים, שנאמר ועמדו רגליו על הר הזיתים. זאת אומרת, בשלב מסוים, עם ישראל יקבל גם את ארץ אדום. ולפי דברי האור החיים הקדוש בפרשת לך לך, שכאשר הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו את הקיני, כניזי וקדמוני, שהכוונה היא אדום, עמון ומואב, הכוונה היא לכל אלו שיהיו תחת מלכות אדום. זאת אומרת, היות שכתוב בדברי חז"ל, שמלכות אדום תתפשט על כל עולם כולו, אז כל המדינות שיהיו כפופות תחת מלכות אדום, וכשעם ישראל יירש את מלכות אדום, אז הכל יגיע לנו בסופו של דבר. וכמו שאנחנו אומרים, לכל אורך הדרך יש דבר אחד ברור. כל מה שקורה איתנו זה לא קורה סתם, זה לא קורה כי אלוקים פתאום לא שם לב, ועם ישראל פתאום מתמודד עם אויבים מפה ועם אויבים משם. לכל אורך הדרך אנחנו צריכים לשים לב שכל מה שקורה איתנו כתוב לנו בדברי חז"ל. עכשיו, ישנה הפטרה שאומרים אותה בפרשת בלק. שבת פרשת בלק, מפתירים את ההפטרה הזו. בואו נשים לב שבדרך כלל ההפטרות קשורות לתוכן של פרשת השבוע. לכל אורך התורה, תמיד כתוב בספרים את ההקשר בין ההפטרה לבין הפרשייה. בדרך כלל זה נושאים קטנים בתוך ההפטרה, אבל זה נקודה מסוימת שמוזכרת בפרשה, כדי להזכיר מה עניין הפרשה. כידוע שההפטרות תוקנו בזמן שהיה גזירה שלא יקראו בתורה, אז תקנו חז"ל לקרוא בנביא איזשהו דבר שקשור לפרשת השבוע, כדי שלא ישכחו מהי פרשת השבוע. לכל אורך השנה, מפרשת בראשית ועד הפרשיות שנגיע אליהם, עד אמצע חומש במדבר, לכל אורך הזה ההפטרות קשורות לנושא שכתוב בפרשת השבוע. חוץ מאירועים חריגים, כמו ראש חודש, שבת חנוכה וכדומה, אז כאילו אז מפטירים הפטרה שקשורה לנושא ולא קשורה לפרשת השבוע. משבת פרשת פנחס ואילך, שבתות שאנחנו נמצאים, אז יוצאים מכאן עד סוף, עד חומש בראשית, עד תחילת חומש בראשית, יוצאים לסדרה של הפטרות קבועות. זה נקרא בלשון חז"ל, תרתי תלתא דפורענותא, 3 הפטרות של פורענות, הפטרה של שימות דבר השם, דברי ירמיהו, והפטרה של השבוע הזה חזון ישעיהו בן אמוץ, זה תלתא דפורענותא. אחר כך יש 7 דנחמתא, 7 שבועות של הפטרה של נחמה, נחמת ציון וירושלים, ולאחר מכן יש תרתי דתיובתא, 2 הפטרות של תשובה, שזה שובה ישראל, וההפטרה שמפטירים בצום גדליה, ואז חוזרים בפרשת בראשית, שם חוזרים להפטרות הקבועות שקשורות לפרשה. ההפטרה של פרשת בלק היא בעצם ההפטרה האחרונה, שהיא קשורה במישרין לפרשה, כי פרשת פנחס זה תלוי, אם השבוע של פרשת פנחס זה בתוך ימי המצרים, אז מפטירים את ההפטרה שקשורה לבין המצרים, ואם ההפטרה היא
אם פרשת פנחס היא מחוץ לבין המצרים, אז מפתירים הפטרה שכן קשורה לפרשת השבוע. אבל פרשת בלק זו ההפטרה האחרונה שהיא תמיד קבועה, והיא תמיד קשורה לפרשת השבוע. ושם כתוב כזה דבר. ההפטרה אומרת ככה, והיה שארית יעקב בגויים, זה פסוק בנביא מיכה. והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים, כטל מאת השם, כרביבים עלי עשב, אשר לא יקווה לאיש ולא יאכל לבני אדם. והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר ורמס וטרף ואין מציל. תרום ידך על צריך, וכל אויביך יכרתו. על איזה סיטואציה, על איזה תקופה מדבר הפסוק הזה. אז אמרנו קודם, זה ההפטרה של פרשת בלק. פרשת בלק מדברת על לעתיד לבוא, כמו שהזכרנו בשיעור של פרשת בלק, שבהפטרה הזו כותבת התורה במפורש את השלב של וירד מיעקב והביא שריד מהיר. דרך כוכב מיעקב, השלב של הגאולה, דווקא הזכרנו את זה שבלעם הרשע הוא זה שנבחר להעביר את נבואת הגאולה לעם ישראל מכמה סיבות שהזכרנו אותם. ואז ההפטרה אומרת ככה, והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים. ידוע מה שכתוב בדברי הראשונים, האור החיים הקדוש חוזר על זה בכמה מקומות, שיש הבדל בין התואר יעקב לבין התואר ישראל. התואר יעקב, ישראל ניתן לעם ישראל כאשר עם ישראל הוא במדרגה רצויה. התואר יעקב ניתן לעם ישראל כאשר עם ישראל לא במדרגה רצויה. והפסוק אומר, והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים, זאת אומרת, השארית של יעקב, של עם ישראל במצב שהוא לא המצב הכי האופטימלי, שארית יעקב יהיו בקרב עמים רבים כטל מאת השם, כי רביבים עלי עשב, אשר לא יקווה לאיש ולא יאכל לבני אדם. זאת אומרת, הפסוק אומר, עם ישראל לא יצטרך את אף אחד, הוא יוכל להסתדר לבד, לא יקווה לאיש ולא ייחל לבני אדם. והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר ורמס וטרף ואין מציל. שימו לב לפסוק, הפסוק מתאר סיטואציה, הוא אומר שזה יקרה, זה עדיין לא קרה. והיה שארית יעקב בגויים, כותבים הרד"ק, המצודות דוד, המלבים, כולם כותבים שהכוונה פה לאירוע שיקרה בזמן מלחמת גוג ומגוג. ואז עם ישראל יהיה במצב שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, כי כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן. שימו לב להדמיה. כאריה בבהמות יער, מסתובב אריה, כל הבהמות עומדות בצד ומצטנפות. כפיר מסתובב בתוך עדרי צאן, כל הכבשים מתכנסים, לך תדע מי הקורבן הבא. מי שראה את הסרטון של חמינאי, יימח שמו וזכרו, בהלוויה של ישמעאל הנייה, יימח שמו וזכרו, עומד באמצע הלוויה ומסתכל לכל השמיים, לכל הכיוונים, לראות איזה כתב"ם מגיע לתפוס אותו, ראה את ההגדרה הזו. והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, ככפיר בעדרי צאן, כאריה בבהמות יער, הם ירעדו מעם ישראל, הם יפחדו מעם ישראל, בקרב עמים רבים. ושוב, והיה שארית יעקב, לא כתוב פה על עם ישראל במצב הכי טוב שלו, לא כתוב על שארית ישראל, כשעם ישראל במיטבו, אלא שארית יעקב, כן, גם במצב הזה, שאנחנו נמצאים כך שכיום צבא מדינת ישראל זה לא מקום הכי טוב, ואנחנו ודאי אומרים שצריך לא להתגייס, לא נכנס פה לדיאלוג של מה שקורה עכשיו בבלגן, אבל ודאי שבחור ישיבה צריך לשבת וללמוד, אין צל שספק בעניין הזה. אבל הפסוק אומר, שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, יהיה כמו אריה וכמו כפיר. ושימו לב לגימטריה, כמו שאנחנו לפי דרכנו, תמיד כל דבר יש לו רמז בגימטריה, ונחדד עוד פעם, גימטריה זה לא מקור. גימטריה אי אפשר לבנות בניין על פי גימטריה, כי המילים האלו יוצאות בדיוק את הערך הזה, אז נגיד, הנה, זה כוונת התורה. אבל גימטריה זה רמז, והרבותינו הראשונים השתמשו לכל האורך, וחז"ל הקדושים משתמשים לכל האורך בגימטריות על ימין ועל שמאל. מרוב שהתרגלנו לזה, אז אנחנו רגילים, גימטריה שחכמי ישראל אמרו, וואו, זה יפה. אבל מי שבין ימינו יגיד גימטריה, זה בדיחה. אבל זה לא נכון. כיוון שגימטריה יש לזה משמעות מאוד חזקה, שוב, רק בתור רמז. אז שימו לב למילים הבאות. והיה שארית יעקב בגויים, יוצא בדיוק בגימטריה של המילים הבאות. ואלה צבא מדינת ישראל. צבא מדינת ישראל יהיה בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר ורמס וטרף ואין מציל. תרום ידך על צריך וכל אויביך יכרתו. מי הם צריך ומי הם אויביך? אז ידוע מה שכתוב בחז"ל שצריך מרמז לבני עשיו ואויביך מרמז לבני ישמעאל. וההמשך אומר ככה, והיה ביום ההוא נאום השם, והכרתי סוסיך מקרבך ועבדתי מרכבותיך. יגיע שלב שעם ישראל כבר לא יצטרך לא את כלי הנשק ולא את כל הדברים האלו, זה השלב הבא. אבל השלב הראשון הוא שעם ישראל פועל בתוך מעטפת של טבע, והקדוש ברוך הוא החזיר את היהודים לארץ ישראל והם בנו פה ממלכה, והזכרנו את זה בעבר שזו מלכות
לא טובה, מלכות זולה, אבל זו מלכות שאלוקים תכנן אותה. והיא הגיעה לארץ ישראל, ועם ישראל חוזר לארץ ישראל, ועם ישראל בונה את ארץ ישראל, ועם ישראל משתרש בארץ ישראל. ואומרים לנו חז"ל, אין לך קץ מגולה מזה ממה שנאמר, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תישאו, פרייכם תיתנו, אלא מי ישראל כי קרבו, כי באו אליכם. זאת אומרת, כשאתה רואה שארץ ישראל חוזרת ונותנת פירות, זה סימן שעם ישראל חזר אליה. ואתה רואה את זה, פקט, עובדתית, כותב הרמב"ן, שאין לך ארץ טובה ומשובחת כמו ארץ ישראל. הרמב"ן ביקר בארץ ישראל לפני כ-900 שנה, והוא ראה את ארץ ישראל חרבה ושוממה, והוא אומר, זה פלא פלאות לראות כזו ארץ מבחינה גיאוגרפית, משובחת ומוצלחת, והיא חריבה ושוממה, כי הפסוק אומר, ושממו עליה האויבים היושבים עליה. זאת אומרת, גם כאשר האויבים יכבשו את ארץ ישראל, והם יגורו בארץ ישראל, ארץ ישראל תתנהג כמו מישהי שלא רוצה שהם יגורו עליה. רק כאשר עם ישראל יחזור לארץ ישראל, ועם ישראל יבנה את ארץ ישראל, אז ארץ ישראל תתפתח ותתרחב, ותיתן לעם ישראל את הפירות שלה, כיוון שעם ישראל זה הכתובת שלו, זה המקום שלו, וזו הארץ ששייכת לעם ישראל, ולא לאף אחד אחר. אז כמו שאמרנו בתחילת הדברים, עם ישראל יגיע בסופו של דבר גם לטורקיה. עד הנהר הגדול נהר פרת. אז אם אתם מתכננים חופשה בטורקיה, כדאי לכם לשקול, יש דרך הרבה יותר קצרה. במקום ללכת להתעסק עם ארדואן שנתן סתירה לילד, ולך תדע מה יהיה איתו. יש לנו דרך הרבה יותר פשוטה, והדרך הפשוטה היא לעשות את מה שחז"ל הקדושים, שראו את כל מה שקורה עם עם ישראל בצורה מדויקת, אומרים לנו במפורש מה אנחנו נצטרך לעשות באחרית הימים. נחזור ונאמר, ישנו פסוק שאומר, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. דורשים מזה חז"ל, הדברים מובאים במדרש, מובאים בבית יוסף, שולחן ערוך שפוסק את זה להלכה, שעם ישראל צריך בסוף הימים פשוט לפתוח את הפה ולעשות דבר אחד, לפתוח את הפה ולבקש 3 דברים, מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. אין מראים סימן גאולה לישראל עד שיעלו לגגות ויצומו ויתקיעו בשופר? לא מה זה שכתוב. עד שיחזרו ויבקשו 3. כאשר הדיבור של היהודים יהיה על הנושא הזה, הזכרנו שבוע שעבר דברי התפארת שלמה, שאומר, נדביר ביתך, הכוונה היא דיבור, כאשר עם ישראל ידבר ויגיד ריבון העולמים, זה הפתרון האמיתי מבחינתנו, זה התכלס, זה מה שיוציא אותנו מהגלות, זה מה שיעשה לנו טוב, לא הטיסות לטורקיה, אלא הבקשה על זה, שהריבונו של עולם יחזיר את מלכותו לציון, ואז יהיה לנו מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש, ועל הדרך גם טיסות לטורקיה יכול להיות, בסדר, זה גם יהיה, כי ברגע שכל זה יהיה שייך לעם ישראל, אז בשמחה, הקדוש ברוך הוא נתן את העולם לאנשים, כמו שכותב אנחנו מברכים, בורא נפשות רבות, וחסרונם להחיות בהם נפש כל חי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כדי שאנשים ישתמשו איתו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהודים גם ייסעו לטורקיה, וייהנו מהנופים היפים והמדהימים, אבל כל זה שייך לנו. אבל כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים פשוט לפתוח את הפה, ולומר, ריבון העולמים, אנחנו רוצים הביתה. אנחנו רוצים פתרון אמיתי, לא עוד חיסול מוצלח פה, ולא הצלחה במלחמה שם, ולא יירוט שלא כטב"מים והטילים שיבואו או שלא יבואו מאיראן ומחיזבאללה. זה, כל הדברים האלה זה תהליך, הכל כדי להגיע למקום מסוים. זה לא קורה סתם, כי הקדוש ברוך הוא מתחשק לו להציק לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותנו, רבותיי, תשימו לב. הפתרון האמיתי לכל מה שקורה, זה פשוט לבקש מאת מלך מלכי המלכים, אבא שבשמיים. כל אחד בשפה שלו, בצורת דיבור שלו, אבל להגיד, ריבון עולמים, אנחנו רוצים את הפתרון האמיתי. אנחנו רוצים מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. כי כך כתוב בפסוק, אחר ישובו בני ישראל, וביקשו את אדוני אלוהיהם ואת דוד מלכם, ופוחדו אל אדוני ואל טובוי באחריס היומים. אם התחברתם לתוכן של הדברים, אז תשתפו בבקשה 2 יהודים נוספים עם הערוץ החדש שלנו, כדי שיהיה לכם זכות בקירוב הגאולה בחסד וברחמים.